יש לו איזה מידע מוקדם, כי לא יוצא, לא עוד חמש דקות מאז שיוצא פסק דין, ואיתמר לוין כבר מסקר את פסק הדין. וזה פשוט מדהים, ואחרים רק באים בעקבותיו. מעבר לזה הוא פרשן משפטים, אחד הטובים, ויש לו ראייה מאוד מקורית. ודבר שלישי, הוא מביא לידיעת מי שמתעניין, כתבות מעניינות מרוב מעיתונים החשובים בעולם. ואני אומר לכם שברגע שהוא עושה את זה, הוא מלוי ומתעניין ב-15 עיתונים מהחשובים בעולם. אני מתעניין או מספיק לעבור על שניים, אני יודע כשהוא כותב על משהו וגם תמיד הוא משיג את כולם, אז את המאמר הזה אני לא צריך לקרוא, כי הוא מתומצת מצוין אצלו. אבל בנוסף לכל זה, הוא חוקר שואה, ולשם זה, והוא נכנס לתחום הזה, ובאמת עושה בו נפלאות. וזו הסיבה, לא השלוש הסיבות הראשונות, שגם הנושא הזה קרוב לליבי, כל אימת שהוא פונה אליי בתחום הזה, אני מיד נענה לו. וזו האמת. עכשיו, לא מזמן הוא הוציא ספר בתחום השואה, והוא יבחן עובדות אמיתיות ולא אמיתיות בנושא השואה, ועוד לא, איך אומרים, אנחנו מקריאת הספר ההוא ומעיון בספר ההוא, וכבר הוא ערך ספר חדש שלכבודו אנחנו מתכנסים היום. עכשיו, מה הקשר שלי לנושא השואה? כמו שנאמר כאן, אני דור שני לשואה, אבי הוא מניצולי רשימת שינדלר. ואימי ז"ל הייתה בכל המחנות והייתה באושוויץ, וגם הייתה בנישואים של מנגלה הרף על נשים. אני רוצה אבל היום לספר לכם על שני דברים בקצרה. הוא אמר 2-3 דקות, זה ייקח קצת יותר אבל לא הרבה יותר, על רשימת שינדלר. תראו, וזה גם מתחבר לספר. אבי היה ברשימת שינדלר קודם, והכניס אותו לרשימה הזאת חבר טוב שלו. והנה, לפני שהוא היה ברשימת שינדלר, הם היו כולם ביחד במחנה פואשו. ופתאום אני מוצא בספר, זה, אבי היה אחד, הוא היה פעיל ציוני, עוד לפני המלחמה, והוא היה סטודנט אז, וכשהם היו במחנה פואשו, אז, וזה מתחבר לנושא של הספר, ניסו ככל שאפשר לשמור על תרבות יהודית. ואז יש שני דברים, ואז מה הם עשו? הם חגו שני חגים באופן בסיסי, ככל שאפשר היה. ואחר כך גם במסגרת שינדלר, אני אומר ככל שאפשר היה. הנושא הראשון זה היה ביום כיפור. ביום כיפור הם התכנסו, ומי שזכר את התפילה, הבדיחה שהייתה להם אז, היה להם הומור כזה שחור, אז אמרו, ממילא אנחנו לא צריכים לאכול, לא נותנים לאכול, אבל אנחנו צמים, והם התכנסו, ומי שזכר את התפילות התפלל, כמובן היו שומרים בחוץ וכך הלאה, כי אסור היה לעשות את זה, ולימים, כשהם עלו ארצה הניצולים, כל ערב יום כיפור הייתה התכנסות של מספר חברים, כל פעם בבית אחר, אבל בדרך כלל בבית של אחד מהניצולים של רשימת שינדלר, והבדיחה הייתה שהוא מארח את כולם, זה היה לזכר אותם ימים, אבל הבדיחה הייתה שהוא מארח אותם כי לא צריך לתת כיבוד. אז אחרי כל נדרי, הלכנו לפעמים די הרבה ברגל לביתו, ושם הם העלו זיכרונות, אנחנו היינו, הייתי ילד קטן, עם הילדים, כל אחד עם ילדיו, ושמענו את הדברים. זה היה הקשר הראשון. הקשר השני, שפה הוא קשור לספר, אבי היה אחד מהמארגנים בפסח של מעין סדר פסח, במחנה. ובדרך כלל מישהו עשה שם כאילו מכה מביטולים.
והנה אני פותח את הספר, זה פשוט מדהים, ואני מוצא שיש כאן, תסתכלו בעמוד 258-259-261, שחזור של מקמה שנעשתה בערב פסח. אני מכיר את מי שכתב את זה, אבי היה אחד המארגנים, אני לא רוצה אפילו, אני יכול להגיד, אחד המארגנים הראשיים של אותו פסח, והם הכינו מקמה. כאן נאמר שזה שחזור קצת של האנשים. עכשיו, מי שכתב את זה, מי שהכין את זה, זה כאן גם נאמר. ואז תשימו לב שכתבו את זה נתן גרוס, קראו לו נתקי גרוס, ויוסף באו. יוסף באו זה האדם שבסרט המפורסם של שימלר, רואים אותו מתחתן עם אשתו ונפגשים מול הגדר, והם כאילו מסכימים על החתונה משני צידי הגדר, וזו סצנה מאוד מפורסמת בסרט. עכשיו, אותו יוסף בר היה סגן הזייפן הראשי של שילדר, שהוא זייף את כל התעודות של כולם. הזייפן הראשי היה לימים שופט בית המשפט העליון בייסקי. זאת אומרת, היו שם שני זייפנים שעזרו לשילדר לזייף את כל תעודות שהוא נדרש להם. אז כן, שיר, אז עכשיו השופט בייסקי, זיכרונו לברכה, אמר, תראו, אני התחלתי בנסיבות מאוד מיוחדות, אבל התחלתי כזייפן. ואילו יוסף באו, אני מספר לכם את ההמשך, הוא הפך לאנימטור מאוד ידוע, אבל היה לו תפקיד נוסף. בסודיות, הוא היה סגן, תמיד הוא היה סגן, הוא תמיד צחק שהוא היה סגן, הוא היה סגן הזייפן של המוסד. נכון, להבנות, הבנות שלו מקיימות מוזיאון לזכרו, והוא היה סגן הזייפן של המוסד, כאשר סיפור הכיסוי שלו היה שהוא באמת היה גם אנימטור. ופתאום, עכשיו אני מוצא, וזה פשוט הדהים אותי, ותראו את הסדר, ויש שם למשל איך שהם קראו, הם עשר המכות שהם בהומור הציגו את עשר המכות, רק אני אקרא לכם. המכה הראשונה זה גטו, אחרי זה העבודות, המכה השנייה, משטרת הגטו, היודנראט זה המכה הרביעית, ה-SS זה המכה החמישית, אחרי זה אנדקי, זה הקריאה של אנשי ה-SS, לחם לפי כרטיסי מזון, האוקראינים זה המכה השמינית, כולם החוצה זה ראוס, זה המכה התשיעית, ושמחה שפירה זה מפקד משטרת הגטו יהודי, שזה מכה עשירית, אני רוצה מעבר לזה להגיד. עכשיו, רק שעוד לסיים את הדבר הזה, זה הדהים אותי, פשוט הדהים אותי. ורק לסיים את המחזור הזה, אחרי זה יהיו כאן שאלות יותר עיוניות, יותר פילוסופיות, אז אני ארשה לעצמי להגיד עוד משהו אחר כך, אבל מה שקרה, שלא אבי זיכרונו לברכה ולא אמי זיכרונו לברכה, לא דיברו על השואה. הדבר היחידי שראינו מהשואה, זה היה אותו כינוס בערב יום כיפור אחרי כל מדרי. זה הדבר היחידי. ואז ניסינו לדובר אותם אחרי שהלכנו הביתה, אז ניסינו לדובר אותם יותר מדי, אמי לא דיברה כלום. אבי מפעם לפעם אמר, למשל, באחד הפעמים הוא סיפר לי שהוא ארגן לא רק את יום כיפור, אלא גם את הסדר פסח. אבל איך, אני עוד מילה ובזה אני אסיים את הסיבוב הזה, איך יצא בכלל סיפור שינדלר לעולם. יום בהיר אחד התקשר לאבי ולהרבה ניצולים שהיו כאן בארץ, עיתונאי אוסטרלי, ואמר שהוא שמע על סיפור של רשימת שינדלר והוא רוצה לכתוב ספר על זה. והוא ביקש להיפגש עם האנשים.
חלק נהגו לו, אבא שלי בא ואמר לי, הוא לא הולך להיפגש איתו, כי לא יוצא מזה שום דבר, א', כי הוא לא בטוח שהוא יוציא ספר, וב', רשימת שינדלר זה לא סיפור כזה גדול. לאחותו יש סיפור אדיר, יצא יומן שהיא קשורה בו, שאני אספר לכם אולי בסיבוב השני, שם זה סיפור גדול, ועובדה שהסיפור הגדול באמת לא תפס, למרות שיצא, זה יומנה של יוסטינה, שאני אספר לכם, לא יצא מזה שום דבר. אני רציתי, שמאחר ואבי לא סיפר, אמרתי לו, למה שלא תיפגש איתו? הוא הוציא ספר, אני, האמת שממש, אני כבר הייתי יותר מבוגר, רציתי פשוט שהוא ידבר עם אותו עיתונאי, עיתונאי כתוב ספר, ואז אני אקרא מה היה שם. בסופו של דבר, אבי נפגש איתו פעם אחת, אחרי נפגשו אותו יותר פעמים, ובסופו של דבר אבי נפטר, הוא הוציא את הספר, ואבי צדק, הספר לא תפס. אף אחד לא התעניין בספר, אלא מה? שאחר כך, יום בהיר אחד, סטפן ספילברג קרא את הספר, נדלק על הסיפור, וקנה ממנו את הזכויות, ואמר שהוא יעשה מזה סרט, והסרט הזה, איך אומרים, השאר זה היסטוריה, רשימת שינדלר והספר, הסרט תפס בכל העולם, איפה שאני לא נמצא בחו"ל, ברגע שאני אומר שאני, אבי, הוא אחד מרשימת שינדלר, ישר יודעים איך למקם אותי. בנקודה הזאת אני אפסיק את הסיפור של אחות אבי, שגם קשורה בספר, אז זה פשוט מדהים, אספר לכם בסיבוב השני על חשבון איזו שאלה עיונית, כי לא שאני ראיתי איזה שאלות עיוניות ידידי רוצה לשאול, לא על, אני אשמע את כל השאלות. לא על כולם בגלל תפקידי אוכל לענות, אז אני אנצל את ההזדמנות על שאלה שאני לא אוכל לענות, אספר את החלק השני.